מצהירה פה? לין, בואי לפה מיד. רגע, ילדים, מי צייר את זה? אני. את לא רצינית. תראה איזה ציור מדהים. נכון? אני לא מרשה לי לגעת בהם. אני לא נוגעת בהם. הצבעים האלה של הנשיפה. באלה, אני לא מרשה לה. הנשיפה לא נוגעת. פלסטיק? פלסטיק? כן. אבל אני אגיד פלסטיק. פלסטיק לא אוהב. כי זה לא אוכל.